שם מכם נספור עד שלוש וכולנו ביחד נזיז גם את הראש כי זה כל העניין בעצם ואני לא הייתי כאן בעצם אם לא הייתה לי הפלטפורמה לדבר על הדברים לדחוף מתחת לסבבה וגם איזה כמה מסרים ממשיך מורשת ארוכה מלא באמונה שמתוך שלא לשמע תבואו לשמע ואם הטוסיק יזוז לכם לפה ולשם זה לא סתם אלא גם כיף וגם מחוקם אז סובבו את הגוף תרקדו בלי לחשוש ובסוף נשאלה יזוז לכם גם הראש שנראה תנועה ב-100% עד הקלטה שמזמינים אתכם מזמינים אתכם לזוז